רגע לפני הסופה, הספיקה חבורה של דוגמניות ודוגמנים שאתם מכירים להשתלט על מלון יוקרה, על שפת הכנרת, למשהו שהוא בין עבודה כן. לחופשה, משהו מסוג שכבר כמעט אנחנו לא חווים פה, כי מה זה בכלל מלון, נכון? להתקהל היה אסור, אבל ביקשנו מעדן פינס לעשות משהו שהיא במילה עושה, ובמשך יום אחד ארוך, פשוט לפתוח מצלמה. מוקר טוב. למי שטוב. למי שלא טוב לו. יום טוב לו. הבוקר נפתח מוקדם במיוחד בשביל עדן פינס, וכבר הרווחתם כי מי עוד היה מצלם אותה ככה במיטה. כן, שאת יש זריחה. שלום. תראו איזה יפות בלי איפור. תראו איזה חתיך דמיין בלי איפור. בלי תוספות. עכשיו אנחנו נוסעים ללוקיישן שלנו. זה לא שהדירה שלה במרכז תל אביב במרומי המגדל עם בן הזוג אילן לא מפנקת מספיק, אבל היום היא התעוררה בסוויטה הזו עם הבריכה על שפת הכנרת, וזה לגמרי יום עבודה. עכשיו אנחנו מצלמות הבנות. למרות שבעצם כל הימים קצת מתבלבלים. זאת הגברת שבדיוק סיימה איפור. אני מכינה את עצמי לחג איזה חג יש עוד מעט? בר, פסח? זהו, נגמר, אני כבר לא יודעת מה אני, מי אני, איך קוראים לי. תשתדלו ביחד, תהיו חברים. יאללה, מעולה, זה יפה. 3, 4 ו... אלה צילומי אופנה לרנואר. המלון ליד הכנרת יושב ריק מתיירים כבר יותר מחצי שנה מאז הסגר השני. היום עושים כאן בלגן חוץ מעדן גם יעל של ביה ועומר נודלמן, ברק שמיר, גפן ברקאי ודניאל ליטמן. והוא, אולי כי הוא המצטרף האחרון לחבורה, קיבל את התיק של להיכנס לבריכה בשיא החורף. החולצה הדקה לא עוזרת. נזכיר, אלה הימים הכי קרים בשנה אולי, אבל מצלמים פה קולקציית קיץ, וכן, אפשר גם לוותר על הבית. המשימה הזו הסתיימה בחגיגה לכבוד יום ההולדת של גפן, שחגג בדיוק 25. אנחנו עוד לא הצלחנו להבין איך זה שאיכשהו לאחרונה בכל הפקת אופנה מתגלה שמישהו בדיוק חוגג יום הולדת מול המצלמות, אבל אולי זה כי פשוט כולנו רק מחפשים עוד סיבה למסיבה. שמת לב לעניין הזה שפתאום בכל כתבה מגיע מישהו עם איזה בלון והוגה עם נר ומגישים אותה לאחד. כי כולם ממש אוהבים ימי הולדת כמוך. בדיוק. עלית עליי.